אחד הדברים שהם מאוד חוזרים על עצמם במחסום, במחסום ארז, שמאוד חזרו על עצמם, זה העניין של מעוקבי כניסה. זאת אומרת, מישהו מגיע, למשל מגיע מישראל לרצועה או מהרצועה לישראל, ולפני, כאילו לפני שמתחילים בכלל את כל הסיפור של הבידוק, אז קודם כל הוא קופץ במחשב ובהתאם לקריטריונים מסוימים יכולים להגיד רגע תעצור, המשטרה רוצה לדבר איתו, השב"כ רוצה לדבר איתו, הוא לא עומד בקריטריונים של כניסה לישראל, יש המון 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 סיבות. הייתה אישה אחת שהייתה מעוקבת כניסה לישראל, היא עברה תשאול ביטחוני וכולי, עברה את כל מה שהיא צריכה לעבור, היה חסר לה עוד איזה אישור אחרון, חיכתה שעות במחסום. והחיילים במחסום היו, עלו מולי בקשר במשך אותה משמרת. ואמרו לי, כאילו, מה קורה עם האישה הזאת, היא כבר שעות פה, מה קורה? דברי עם הקמב"ץ. ואני זוכרת, זה היה די בהתחלה שלי, שכאילו, הרמתי טלפון לקמב"ץ, ובאיזשהו שלב אמרתי לו, תשמע, היא מחכה שם כבר שעות, מה לעשות איתה? וממש צעק עליי, אמר לי, כמה שעות היא מחכה? אמרתי לו, מהבוקר, זה היה כבר ערב. אמר לי, מהבוקר? עד שהיא לא מחכה שם, הוא זרק איזה מספר, כאילו, כפול שעות, אל דברי איתי בכלל. כאילו, מה את מציקה לי באמצע ארוחת ערב על איזו אישה פלסטינאית שמחכה? כאילו, וזה היה בתחילת השירות שלי, וזה עשה לי לקח מאוד מאוד טוב. כאילו, זה שהם מחכים, זה חלק מהסיפור, אם לא הבנת. ובאמת היא נשארה שם עוד הרבה שעות. היה סיפור אחר שגם הייתה מישהי במחסום שהמפקד ישן באותו זמן, לא רצינו להעיר אותו. כאילו מישהו יכול לחכות שם שעות כי המפקד ישן. אחר כך הבנתי שכאילו בשביל להיות שם אז צריך לשבור, לשבור להם את הרוח, לשבור אותם. לשבור אותם זה אומר שיחכו ושיהיה להם בד על העיניים, ושתייחסו להם לא יפה, ושיכתבו מוות, מוות לערבים על השכפ"ץ, ולהגיד בצעקות מה שאפשר להגיד בטון רגוע. וכל זה, ברור שזה חובה לעשות, זה חלק מהסיפור.